ערב טוב. בחרתי לשוחח איתכם הערב כי אנחנו ברגע מכריע שיקבע איך תיראה המדינה שלנו בתקופה הקרובה. בידיים שלנו לבחור האם לפעול בצורה אחראית ולקיים מדינה פתוחה וחופשית, או לטמון את הראש בחול וחלילה להביא שוב לסגרים אינסופיים. היעד שלנו ברור, לשמור על החיים ועל שגרת החיים. לקיים את הכלכלה בישראל, לפתוח את שנת הלימודים כסדרה ולשמור על בריאות הציבור. זה אפשרי. גלי הקורונה הראשונים עלו לנו ב-6,430 מתים, ב-200 ימי סגרים, באובדן שנת לימודים ובפגיעה כלכלית קשה. כעת העולם מצוי בעין הסערה של מגפת הדלטה, והעולם הופך כולו אדום. אפילו האולימפיאדה מתרחשת לראשונה בהיסטוריה בלי קהל. הכי קל עבורי היה לסגור את המדינה, אבל המצפן שלנו כעת שונה. אנחנו רוצים לקיים מדינה פתוחה ובטוחה. אנחנו מנהלים את המערכה הזאת באחריות, מתוך חשיבה ועל בסיס עובדות ונתונים. ראשית, מה ההבדל בין מגפת הקורונה לבין מגפת הדלטה? תראו, חולים בדלטה נושאים בתוך הגוף שלהם פי 1,000 עומס נגיפים. כמות הנגיפים בגוף. והדלטה מתרבה ומדבקת הרבה יותר מהר מהקורונה המקורית. אם את הקורונה המקורית היה אפשר לחסום עם חיסונים לבד, הרי שבגל הדלטה הממשלה בנתה תוכנית של 3 שכבות הגנה. שכבת החיסונים, שכבת ההגנה על המבוגרים ושכבת המסכות. ראשית, שכבת החיסונים. האתגר שלנו ברור, שכל הישראלים שיכולים להתחסן, ילכו להתחסן. כל אזרח מגיל 12 ומעלה, שאין לו מניעה בריאותית להתחסן, לכו להתחסן. לכו להתחסן. אני רוצה לעמוד על הנקודה הזאת. יש מדינות רבות בהן אין מספיק חיסונים עבור האוכלוסייה, והציבור משווע לזה. וכאן ממשלת ישראל משקיעה מיליארדים כדי שיהיה חיסון זמין בכל נקודה בארץ. ועדיין מיליון ישראלים פשוט מסרבים להתחסן. גם עבור הצעירים מעל גיל 12 דאגנו לרציפות של מלאי החיסונים הנדרש. אבל עדיין יש מעל 600,000 צעירים עד גיל 30 שעוד לא התחסנו. אני מכבד דעות שונות, אבל יש רגע ויש מקום שבו הדיון הזה צריך לעצור, והוא עצם החיים של כולנו. המדע הוא חד וברור. החיסונים עובדים, הם יעילים ובטוחים. לצעירים באופן כמעט מוחלט, למבוגרים הם יעילים אבל לא מספקים. מעל מיליארד אנשים בעולם כבר התחסנו. אזרחים יקרים, סרבני החיסונים מסכנים את בריאותם, את סביבתם ואת החופש של כל אזרחי ישראל. הם מסכנים את החופש שלנו לעבוד, את החופש של ילדינו ללמוד, החופש לחגוג שמחות עם המשפחה. סרבני החיסונים פוגעים בכולנו. כי אם כולם יתחסנו, כולם יוכלו לקיים את שגרת חייהם. אבל אם מיליון ישראלים ימשיכו לא להתחסן, זה יאלץ את 8 מיליון האחרים בסוף להסתגר בבתים שלהם. לכן הקבינט קיבל היום החלטה שהחל מה-8 באוגוסט סרבן חיסון לא יוכל להיכנס לקולנוע, לתיאטרון, לבית הכנסת, ללונה פארק, למשחק כדורגל או לכל פעילות מעל 100 איש, בפנים או בחוץ, אלא אם הוא יביא בדיקת קורונה שלילית על חשבונו. כן, הוא יישא במלוא עלות הבדיקה. אין שום סיבה שמשלמי המיסים והאנשים שכן מקיימים את חובתם האזרחית להתחסן, יממנו בדיקות למי שמסרב להתחסן. בתחום הטיסות, המחוסנים יוכלו לטוס למדינות הנקיות ולחזור, ולאחר קבלת תוצאות בדיקת הקורונה בישראל, הם יהיו פטורים מבידוד. אך לעומתם, מי שמסרבים להתחסן, ייכנסו לבידוד של שבוע מכל מדינה שיחזרו ממנה. הפעולות הללו יסייעו לבלום את התחלואה. אני פונה מכאן לכל מי שמכיר סרבן חיסון. שכנעו אותו, תסבירו לו, שלא יפגע באחרים, תשכנעו אותה, תסבירו לה, אל תוותרו.
השכבה השנייה היא ההגנה על הקשישים והפגיעים בישראל. מדינת ישראל מעניקה בימים אלה את ההגנה החזקה ביותר בעולם ל-120,000 קשישים בבתי חולים גריאטריים ובבתי אבות. כל אזרח ישראלי צריך להתגאות במהלך המופלא הזה שמקיים אל תשליכני לעת זקנה. לגבי שאר המבוגרים שיודעים לנהל את עצמם, הם אחראים להתנהל ביתר זהירות ולשמור על עצמם. כן, לפגוש את הנכדים, אבל בחוץ, באוויר הפתוח, עם מסכות. כמו שאתם זוכרים, כולנו שומרים על סבא ועל סבתא. והשכבה השלישית, שכבת המסכות, טוב, היא תלויה רק בכם, בכולנו. המסכה הוכחה מדעית ככלי יעיל במיוחד כדי להגן על עצמכם ועל סביבתכם. כששני אנשים עוטים מסכה עם כל העומס החיסוני הנגיפי שדיברנו, הסבירות להדבקה יורדת ב-98%. לכן על כל אזרח במדינה לעטות מסכה במקומות סגורים. זאת לא המלצה, זאת חובה חוקית. ידידיי, לסיכום, אם נתחסן, נשמור על המבוגרים ונעטה מסכות, אנחנו נתגבר על הדלתא. והשנה הקרובה תהיה שנת זינוק כלכלי, שנת שיקום ויציאה מהמשבר. היא תהיה פשוט שנה טובה. תודה רבה.